לא, אנחנו לא מחלקים מסכות. הוא גדוד של לוחמים ויש לו את הייעוד, חילוץ והצלה. היחס שם הוא אישי, הם משקיעים המון כל המשאבים. פעילות נורא מאתגרת. נמצאים בכוננות 24 שעות של חילוץ, גם בארץ, גם בעולם. באתי לפה כי אני יודעת שאני לא אוהבת לוותר לעצמי ולקחת על עצמי כמה שיותר אתגרים. זו הרגשה טובה לדעת שאת תורמת במשהו, שאת באמת עוזרת, שאת יודעת מעבר, את לומדת דברים חדשים. אם את רוצה באמת לתרום בתור לוחמת, זה המקום. מרגישה שאת באמת עושה משהו עם השירות שלך. יש פה חבר'ה, יש פה גיבוש. אתה לא רק לוקח חיים, אתה גם מציל חיים.